אז שלום לכולם, אנחנו עם אמיתי מגד. אמיתי הוא עובד סוציאלי, מטפל ומדריך מוסמך בטיפול משפחתי וזוגי, מרצה בחוג לעבודה סוציאלית וראש התוכנית להכשרת מטפלים משפחתיים וזוגיים במכללה האקדמית תל חי ובמרכז בראשית להכשרת מטפלים משפחתיים. אמיתי מנהל בית הספר מגד לפסיכותרפיה מבוססת מובחנות וראויות, וחיבר 5 ספרים בתחום. שלום אמיתי. שלום שלום. ועכשיו, וממש בשבוע הבא יוצא הבא, השישי. הספר השישי. הספר השישי, שכתבנו ביחד, אני ואשתי שולי כתבנו יחד. אז מזל טוב, בהצלחה. אז חיבר 6 ספרים בתחום, אני מתקנת. כיף לארח אותך כאן היום באולפן בטיפולנט. אנחנו פה כדי לדבר על ערך עצמי, שזה נושא מאוד חשוב, אולי כביכול יש בו משהו קצת בסיסי, אבל אני חושבת שזה כל כך מהותי להבין מה זה בשביל הבריאות הנפשית והרווחה הנפשית. אז נתחיל, תספר לנו מה זה בכלל ערך עצמי. עכשיו, לספרים שלי קוראים להיות ראוי, והספר שעכשיו כתבנו זה להיות זוג ראוי, והנושא הזה של ראויות, המושג להיות ראוי קשור מאוד בערך עצמי, ולכן גם שמחתי לדבר על זה. אז אני קצת אתייחס יותר לעניין הזה שאני קורא לראויות, זה לא בדיוק 100% ערך עצמי, אבל זה, אפשר לומר שערך עצמי זה בטח אחד המרכיבים המאוד משמעותיים בתוך הנושא הזה של ראויות. אז אם אני מדבר על ערך עצמי, אני מדבר באמת על איזו חוויה פנימית שאני מסתובב עם איזו ידיעה אמיתית אבל, של מה באמת הערך שלי. זה לא לטפוח על עצמי על השכם ולהגיד לעצמי, איזה על הכיפאק אתה נהדר על כל דבר. ערך עצמי לא נבנה מזה, נבנה מזה שאתה באמת יודע מי אתה, ובאמת מסתכל פנימה, וגם חלק מהערך עצמי נבנה גם על זה שאתה יודע מה אתה צריך להשתפר, ומה עוד אתה צריך לתקן, וגם מזה שאתה יודע, עצם זה שאתה יכול להסתכל על עצמך בכנות, גם תורם אפשר לומר לערך העצמי שלך. אבל אוקיי, כן, הייתי אומר שזה מה שאני... אז מעניין, אני הייתי מצפה בערך עצמי לאיזשהו משהו מאוד חיובי, כשהוא טוב לפחות, אבל באמת אתה מדבר על משהו מאוד מאוד ריאלי, נכון? אני מדבר על משהו, בדיוק, אני מדבר על משהו ריאלי, ואחת השאלות ששאלת אותי זה איך הוא נוצר, אז אני רוצה לדבר קצת על איך הוא יכול להיווצר, ערך עצמי, אז אני אשמח לשמוע, כי באמת איך הוא נוצר יכול להיות מושפע מכל מיני דברים, מה נכון, מה לא נכון, מה אמרו לי, למה אני מאמין. בדיוק. זאת אומרת, יש תפיסה כזאת שפשוט צריך לתת לילדים עליהם מחמאות, ולהגיד להם כמה הם נפלאים כל הזמן, וכמה הם טובים כל הזמן. אתמול בדיוק ראינו ספר שנקרא משהו על שקרים, באנגלית קוראים לו You Hurt My Feelings, עם ג'וליה דרייפוס, ושם מתעסקים הרבה מאוד בעניין הזה של, זאת אומרת, היא סופרת, ופתאום היא מקשיבה במקרה לבעלה מדבר עם מישהו, ומספר לה שהוא ממש לא אוהב את הספרים שלה. אבל שנים הוא אמר לה כמה הספר שלה נפלא, והוא נהדר, והוא נפלא, והוא נהדר. וגם לילד שלהם, שניהם כל הזמן נותנים מחמאות, ואומרים כמה הוא נפלא. אז יש מין תפיסה כזאת שצריך להגיד לבן אדם שלי כמה הוא נפלא, ואז יהיה לו ערך עצמי. אז אני הייתי אומר שכן, אפשר לומר שזאת אחת הדרכים לצבור ערך עצמי, זה על ידי פידבקים מבחוץ, ועל זה שההורים שלך אומרים לך שאתה נהדר ונפלא, אבל לא הייתי אומר שזה הדרך הכי טובה, למעשה אפילו הייתי אומר שזה דרך לא כל כך טובה, כי היא לא מחזיקה הרבה זמן מעמד. ברגע שאתה נתקל בחיים האמיתיים, אז אתה פתאום נופל, ואתה יכול להתפרק מזה, כי זה לא אמיתי. אז הייתי אומר שיש לזה אורח חיים די קצר, זה קצת כמו, אתה יודע, צמר גפן מתוק כזה, שאתה אוכל אותו והוא די מהר נגמר, אז מחמאות וחיזוקים, לא מחזיק מהם יותר מדי. בסדר, סבבה, אבל לא, כאילו, זה לא העניין. כן, זה אנלוגיה טובה, כי זה נראה גדול כזה וזה נגמר בשנייה. נכון. זה נפח. נכון, בדיוק. דרך שנייה, אולי מחזיקה קצת יותר מהזמן מעמד, אבל יותר בעייתית. אני מטפל משפחתי הרי. היא קשורה לאופן שבו, לתפקידים שלך במשפחה שלך. ולפעמים יש לילדים תפקידים מאוד מאוד משמעותיים בחיים של ההורים שלהם. לפעמים הם המטפלים של ההורים שלהם, התומכים של ההורים שלהם, המצילים של ההורים שלהם.
זה יכול לתת לך הרבה מאוד ערך עצמי. אבל זה שאני מציל את אמא שלי, זה שאני מציל את ההורים שלי, זה שאני, לא יודע מה, המטפל המשפחתי של ההורים שלי, הרבה מטפלים הם היו מטפלים משפחתיים בילדותם, או שטיפלו באח שלהם, או באמא שלהם, או באבא שלהם, או בשני ההורים ביחד. אז זה נותן לך איזשהו ערך עצמי, אבל זה ערך עצמי מאוד בעייתי, בגלל שיש לו, הוא שווה רק בתוך המשפחה שלך. זה קצת כמו כל מיני מטבעות, נגיד קריפטו כאלה, ביטקוין, אולי יש בו חנות מסוימת שאפשר לקנות בדברים, אבל ברוב החנויות אי אפשר לקנות את זה, אי אפשר לקנות את זה כלום, לא מעריכים את זה, רוב הממשלות לא מקבלות את זה, רוב הבנקים לא מקבלים. אז אם אתה, נגיד, גדלת במשפחה שקיבלת מלא ערך עצמי מזה שאתה מציל את אמא שלך, אתה יוצא החוצה, זה לא עוזר לך בכלום. כן. אז זה דרך שנייה. אבל הדרך בעצם הטובה, הנכונה, היא כדי שערך עצמי יהיה sustainable, אתה צריך שהוא יהיה מכמה שיותר מקומות, או כמה שיותר ריאלי. אז זהו, אני הייתי אומר, אז רגע, עוד שתי דרכים. דרך נוספת לקבל ערך עצמי, זה שאתה יש לך הישגים. אתה נגיד מנגן בגיטרה, והתאמצת, ועברת קשיים, ואחרי הקשיים המשכת להתאמץ ולעשות את זה, ובסוף אתה מנגן מצוין. או אתה ספורטאי שעבר, זה חשוב שעברת קשיים ואתגרים, וחצית אותם, והצלחת. לא סתם שזה מצליח לך, זה לא נותן הרבה ערך עצמי. ערך עצמי באמת שווה משהו שמחזיק מעמד, הוא כזה שעברת קושי ועוד קושי, ובסוף הצלחת. או גם דברים חברתיים. כלומר, כל מיני הישגים שאתה משיג, זה נותן ערך עצמי שהוא מחזיק מעמד, לאורך יותר זמן. ויש ערך עצמי שקשור לנושא שאני מדבר עליו בספרים, ראויות, שהוא קשור ספציפית ליחסים שלך עם אנשים אחרים, ושם זה קשור לשני דברים, אני אפצל אותו לשניים. אחד זה קשור לזה שאתה נוהג באופן אתי עם אנשים אחרים, שאתה מכבד אנשים אחרים, שאתה תורם, שאתה נותן, שאתה רואה ומתחשב באחר, והצד השני של זה שאתה מכבד ומתחשב בעצמך. שאחד מהם בא לחשבון השני, זה לא עובד. כלומר, אם אני רואה יותר מדי את השני, רק רואה את השני, וכולי תורם, וכולי מקריב את עצמי, וכל זה, לא יהיה לי ערך עצמי, או ראויות. לא יהיה לי. כי אני כאילו מין מרצה, ופועל מתוך פחד, ונורא עסוק בזה שיאהבו אותי, אני לא יכול לזכות בערך עצמי. גם אם אני רק עסוק בעצמי, רק רואה את עצמי, אז אולי אני מרגיש שמגיע לי, אבל לא יהיה לי באמת ערך עצמי עמוק. ערך עצמי עמוק נוצר כאשר יש שני בני אדם, גם אני וגם האחר, אני מביא את עצמי, וזוכר את עצמי, וזוכר מה מגיע לי, וזוכר מה טוב בשבילי ומה מדויק לי, ואומר מי אני, ומביע את עצמי, ואומר לשני, אני צריך ככה וככה, חשוב לי זה וזה, וגם אני רואה את השני. וזה מתבטא בכל המערכות יחסים, כלומר, הורים וילדים, בני זוג, נגיד הורה שכל היום מקריב את עצמו לילדים שלו, לא ירגיש ערך עצמי. כן. וראויות באופן עמוק, וגם הורה שנותן לילדים, שמפקד על הילדים שלו, וצורח על הילדים שלו, ומנהל אותם, ולא רואה אותם, גם לא יצבור ערך עצמי, או ראויות. אבל הורה שרואה את הילדים שלו לעומק, אבל זוכר גם את עצמו, יודע מה הוא צריך, ויכול להגיד לילדים שלו, השילוב של שניהם ביחד. כלומר, אני יודע שמגיע לי עכשיו, לישון אחר הצהריים, ושילדים יהיו שקטים, ואני יודע שאחר כך אני הולך להיות איתם, והם גם יודעים שאני הולך להיות איתם, ולתת להם את מה שצריכים. אז שני הדברים האלה ביחד, יוצרים באמת ערך עצמי עמוק, או ראויות עמוקה. מדהים, באמת מעניין לחשוב על זה ככה, ואולי יש גם משהו אינטואיטיבי בלהגיד, הוא מרגיש ערך עצמי, הוא לא מרגיש ערך עצמי, אבל עדיין מעניין אותי לשאול אותך, איך זה נראה כשלמישהו יש ערך עצמי, או שלמישהו אין ערך עצמי, איך זה נראה מהצד, ביום יום, איך זה משפיע על התפקוד, על הבריאות הנפשית? אוקיי, קודם כל זה באמת מאוד משפיע, ואני מדבר עכשיו על ערך עצמי אמיתי, לא על ערך עצמי מנופח על ידי מחמאות, ולא על ערך עצמי מנופח על ידי איזה תפקיד שתפסת, אלא ערך עצמי שבאמת נובע מההישגים שלך, האמיתיים בחיים, ומהיחסים הראויים שלך. אז כשיש לך ערך עצמי כזה, אז אתה מרגיש שמגיע לך, במובן הטוב של המילה, לדוגמה, אם אתה הורה,
אתה בא לילדים שלך ואומר, מגיע לי עכשיו שאתם תהיו בשקט ואני אשן את השעה אחר הצהריים, ואתה אומר את זה באופן כזה שהם משתכנעים, כי הם יודעים שבאמת מגיע לך, כי אתה באמת משקיע בהם. או כן. מגיע לי ללכת לבוס שלי ולבקש העלאה בשכר. אני מרגיש שאני ראוי לזה. אז אני בא ואני אומר לו, אני אומר את זה, אני לא אומר את זה בהתלהמות, אני לא צועק, אני לא הופך שולחנות, אני שקט. ואני אומר שאני תורם הרבה, ואני יודע שאני תורם הרבה, והערך העצמי שלי קשור לזה, שאני יודע שתרמתי. ואני יודע ואז אני בעצם מבקש משהו. עכשיו, יכול להיות שהוא יגיד לי, אי אפשר עכשיו, לא יכולים לתת לך העלאה בשכר. אז גם אז אני לא נבהל, ואני לא מתמוטט מזה, ואני לא מתפרק מזה, ואני לא חושב שאני קורבן ומסכן. אני שוקל, אני אומר לעצמי, אני יכול להישאר פה בעבודה הזאת, אולי אני ארגיש בחורבן אם אני אשאר, כי אני מרגיש שלא נותנים לי מה שמגיע לי. אולי אני מרגיש, אוקיי, אני יכול להיות פה עוד חצי שנה, או עוד שנה, ובוא נראה אם זה מתקדם או לא. אני שקט שם מול זה, מול הדבר הזה. כאילו יש משהו באיכות הזאת שהיא לא מטלטלת מדברים כל כך חיצוניים אולי, זה דרך טובה להגדיר מה זה שלמישהו יש ערך עצמי חיובי ומבוסס. מעולה מה שאמרת. היא לא מטולטלת מדברים חיצוניים, בדיוק. ונגיד, אני רוצה להתחיל עם בחורה. אני צעיר, אני רוצה להתחיל עם בחורה. אז אני מתחיל, נגיד אני מתחיל עם מישהי, והיא לא רוצה להיות איתי. זה לא הורס אותי, זה לא מפרק אותי, זה לא מטלטל אותי, אני עדיין יודע מי אני. זה לא אומר, אבל אם יש לי ערך עצמי, אני גם מסתכל פנימה, ושואל את עצמי מה קרה פה, למה היא לא רוצה להיות איתי? יש לי משהו ללמוד מפה, אולי הייתי לא בסדר, אולי... אני גם יכול להסתכל פנימה וללמוד מזה משהו, ולעשות עם זה משהו, אבל גם זה לא מפרק אותי ומטלטל אותי, אני הולך הלאה. כן. זה נשמע אידיאלי, אוטופי, אבל נראה לי שבאמת רובנו לא שם, נכון? יש לנו אולי באמת ערך עצמי, אבל הוא לא כל כך מחזיק בסיטואציות שונות או הרבה זמן, ובעצם אני רוצה לשאול אותך, מה אפשר באמת לעשות כדי להגיע למקומות האלה? כי אוקיי, אז להתחיל ולהבין מה זה אומר בכלל, ואיך משיגים את זה. יש משהו שאפשר לעשות? אז אני חושב שמה שחשוב לעשות פה זה צירוף של הסתכלות כנה ואימות עצמי. כמו שאמרתי מקודם, ערך עצמי זה לא אתה סבבה. לא, ערך עצמי זה לפעמים אתה סבבה, וזה אתה סבבה, וזה אתה לא כל כך סבבה, בוא תסתכל. אז אם אני מוכן להתעמת עם עצמי, אני מוכן לקחת על עצמי את מה שדורש תיקון. אם אני פגעתי במישהו, אם אני לא בסדר כלפי מישהו, אני מוכן להסתכל על זה, בכנות, ולעשות מה שצריך לעשות כדי לתקן. ואם אני לא פגעתי באף אחד, אבל מאשימים אותי, נגיד, לא יודע מה, אמא שלי מאשימה אותי, למה אתה אף פעם לא מדבר איתי? ויש לי ערך עצמי טוב, אני מסתכל ואני אומר לה, אמא, זה לא נכון, אני דווקא די מדבר איתך, שבוע שעבר באתי לבקר אותך, את עושה מזה עניין גדול מדי, ואני לא כל כך מטולטל מזה. אז השילוב הזה של להסתכל מה שלי ומה לא שלי. מה שאומרים לי משהו, או שיש פידבק מהסביבה, האם אני צריך לקחת אותו לגדול ממנו ולעשות איתו משהו, או שאני צריך להגיד, לא, זה שייך אליו או אליה. ועכשיו, בן אדם באמת עם ערך עצמי עמוק, הוא לא מאוד לכאן ולא מאוד לכאן. זאת אומרת, הוא לא אחד שכל דבר לוקח על עצמו. אוי, נכון, אני אשם, אני באמת לא בסדר, וואו, וגם הוא לא אחד שלא לוקח על עצמו כלום. זה שלך. זה כזה, זה סיסמה עכשיו. לא, זה שלך, זה שלך, אנשים אומרים את זה. הוא לא אומר על כל דבר זה שלך, לפעמים הוא מסתכל ואומר, לא, האמת היא, נכון, זה שלי דווקא. כן, יש לי מה לעשות עם זה. כן, זה יפה קודם כל ההגדרה של, יש לנו אולי נטייה להגיד ערך עצמי גבוה, נמוך, חיובי, שלילי, ואני שמה לב שאתה לא עושה את השימוש הזה, אלא אתה באמת מדבר על ערך עצמי עמוק ועל ערך עצמי ריאלי, וזה אולי ברמה הסמנטית יכול להוביל לאיזשהו שינוי תפיסתי. נכון, זה בדיוק מדויק מה שאמרת, זה העניין. כן, אז זה יפה מאוד לשמוע, וגם באמת ברמה הפרקטית של ההתאמצות הזאת, אני חושבת שזה משהו שאני משערת שזה גם מה שאתה עושה, נכון? שכדי לעשות את זה אתה צריך את האחר הזה, אם זה טיפול, אם זה בן אדם אחר, כאילו, אני שוב חוזרת למקום הפרקטי של מה אני עושה כדי להעמיק את הערך העצמי שלי. אני שמח מאוד שאת אומרת שאתה צריך את האחר הזה, בגלל שזה הכל קורה בתוך מערכות יחסים.
זה לא בתוך העולם הפנטזיונרי שלי, הערך העצמי, אני נפלא, אני נהדר, זה בתוך מערכת יחסים עם הילדים שלי, או עם האישה שלי, או עם ההורים שלי, בייחוד או עם הבוס שלי, עם אנשים שמשמעותיים לי, שם זה קורה, מולם זה קורה, ומולם כל הזמן קורה החידוד הזה, של מה אני צריך לקחת ולעשות איתו משהו, ומה אני לא צריך, ומה הוא לא שלי. נגיד, לא יודע מה, גם מחמאות, לא יודע מה, נגיד כתבתי, לא יודע מה, ספר, וכולם אומרים לי, זה מדהים, זה מדהים, זה מדהים, לפעמים אני יכול להסתכל פנימה ולהגיד, וואלה, אולי זה לא כזה מדהים, ולפעמים אני אסתכל ואני אגיד, זה יותר מדהים ממה שאמרו לי, כלומר, יש לי איזה משהו פנימי שבוחן את הדברים מתוך מערכת הערכים שלי. לא, אני לא תלוי במערכת הערכים של מישהו אחר. מה שהם אומרים לי, אני לוקח אותו בחשבון, אבל אני לא מנוהל על ידי זה. זה שמישהו אמר שאני נפלא, או זה שמישהו אמר שאני נורא והיום, זה בסדר, אז הם אמרו את זה, עכשיו אני אבחן את זה דרכי. כן, כן, זה איזשהו ריקוד בין כל מה להיות מול האחר, לבין לשמור על משהו שהוא שלי, נכון? כן, שיהיה לי שם עמוד שדרה בתוך היחסים, בתוך הקשר עם אנשים אחרים, שיהיה לי את המרכז שלי שהוא נוכח שם תמיד, בתוך הקשר. ולמעשה זה גם מה שיוצר קשר אמיתי, כי אם אני יותר מדי מטולטל, אז אני נעלם, ואם אני פחות מדי מטולטל, אז אני בעצם לא רואה את האחר. וכשאני איפשהו נותן לעצמי גם, במידה מסוימת להיות מטולטל, אבל זה לא בדיוק מטולטל, מושפע, אני נותן לעצמי להיות מושפע מאחר, אבל יש לי את עצמי ואני בוחן לעצמי איפה אני רוצה להיות מושפע, במה אני רוצה להיות מושפע, כמה אני רוצה להיות מושפע, יש שם את העצמי שלי, אז באמת אני ביחסים, זה מעמיק את היחסים שלי מאחר, כי יש שניים, יש אותו, אני רואה אותו ויש אותי. מדהים. תודה, זה ממש פתח את המחשבה. יש עוד איזה מה שאתה רוצה להגיד ככה לסיום? יופי. אז יש את הספר להיות ראוי, ובדיוק בזה הוא מתעסק. זה מין מסע פנימי כזה, שדרכו אתה בודק את עצמך, במערכות יחסים עם ההורים שלך, עם הבני זוג שלך, עם הילדים שלך, ואתה מסתכל על הנושאים האלה, והוא ממש עוזר לסדר את זה. יש לנו עכשיו את הספר להיות זוג ראוי, שעושה את זה בתוך מערכות יחסים, יש לנו גם שתי סדנאות, להיות ראוי ולהיות זוג ראוי, אחת שהיא 5 ימים חווייתיים, והשנייה היא בזום של זוגות, וזה בדיוק זה מה שאנחנו עושים שם, אנחנו עוזרים לזוגות בעצם לבדוק, לא להגיד לעצמם, אני ראוי, אלא להגיד לעצמם, האם אני ראוי, ומה אני ראוי, האם אולי יותר מדי, האם שכחתי שאני ראוי, כי אני משחק בבן אדם על הכיפק, אני לא נותן לעצמי קרדיט, או אולי יש מקומות שבהם אני צריך לעשות משהו בשביל להיות ראוי. מדהים. נשמע מעניין, נשמע חשוב, ונשמע באמת כמו משהו פרקטי שיכול לעזור להרבה אנשים להעמיק את הערך העצמי שלהם. תודה רבה שוב, אמיתי, שמחתי להכיר. גם אני שמחתי להכיר. תודה רבה. ביי, להתראות.